השבוע יצאנו לסדרות להכיר את תוכנית בית פתוח של האגף לגיל הרך בויצו ועיריית סדרות. הנה הכתב. אנחנו חיים במציאות שבה בכל רגע נתון יכול להישמע צבע אדום, ואז יש לנו 15 שניות בעצם להגיע למחסה, שזה יכול להיות ממד או מיגונית או מה שמאתרים. בזמנים יש קצת יותר אינטנסיביות של אזעקות וכאלה, אז אנחנו מרגישים את זה על הילדים, מרגישים את זה על עצמנו. גבע בן 5, ובתקופות, דוגמה בחודשיים האחרונים, הוא יותר מפחד בלילה. יש לו חלומות רעים, יש לו בובה שהוא מספר לנו את הפחדים שלו דרך הבובה, שהבובה רוצה ללכת לממד, הבובה מפחדת. אני אמא לשבעה ילדים, ואלקנה הוא הילד השישי שלי. אני פשוט חיפשתי פעילות כדי להיות איתו. אלקנה ילד רגיש וזה עיצים אותו, מאוד עיצים אותו. הסדנה הרכה היא מורכבת מ10 מפגשים, שמה שמדהים בזה שזה פותח חלון של זמן להורה לבוא עם ילד אחד לשעה וחצי, אחד על אחד. ואנחנו רואים ממש מסדנה לסדנה איך הקשר בין ההורה לילד מתחזק והולך ממפגש למפגש. ראיתי את הצורך של הילד הזה ברמה הרגשית, של ילד שפחות דיבר ופחות שיתף, והסדנה נתנה הרבה את המקום של הילד. המפגש הראשון נקרא המקום הבטוח. הילד וההורה מקבלים קרטון או מביאים איתם קרטון גולמי בגודל שהילד יכול להיכנס לתוכו, והילד מחליט איך לעצב לעצמו את הבית, והם לוקחים אחר כך איתם את הקרטון הביתה, והרבה ילדים אחר כך והורים מדווחים שהילד שם את הקרטון בממד, וכשיש צבע אדום אז לא רק שהם נכנסים לממד אלא גם נכנסים לתוך הקרטון. זה מקום בטוח בתוך המקום הבטוח. אני חושבת שהסדנה נתנה בעיקר כלים לי, כהורה, יותר את המקום הזה של הרוגע והנחת והתמודדויות כאלה של כל המצב המתוח. זה משהו שנותן לנו כאילו בתוך הבית, שאנחנו ממש יכולים הלכה למעשה ברגע האמת להשתמש בו, וגם לא ברגע האמת של גם הזמן איכות הזה של להיות אחד על אחד, שזה משהו שאני לא מספיקה ביום-יום לעשות איזה עם גבע, זה כיף לי. כאשר הורה מגיע למצב שבו הוא שלב בבית, כל הבית הופך להיות שלב.